גדול בירושלים, מחשובי חסידי ברסלב, ידוע בגדלותו בצדקותו, קראו לו רב שמואל שפירא. ומובן שהוא לא נהג עם אשתו כמו שצריך לנהוג, וכל הדברים, וכל ההתחייבויות שיש לבעל, ואז אחי לך, היא הלכה והתאמה אותו לדין תורה אצל הרב בנגיס. אז הרב בנגיס אמר לה, את צודקת 100%, יש לך תביעה נכונה ואמיתית, אבל טוב שאת קוראה לדין תורה אצלי, אני שמח שהצדיק הזה יבוא אליה הביתה. לא משנה, העיקר שיבוא אליה הביתה. אז היא ראתה כבר שהרב בנגיס כך אוהב אותו וכך אוכל ממנו, שאין לה מה להביא אותו לרב בנגיס. אז היא הלכה לרב פרנק להזמין אותו לדין תורה. אז הרב פרנק אמר לה, את צודקת 100%, יש לך תביעה אמיתית, אבל יש בעיה, כי למעשה על פי הלכה יש לך זכות לתבוע גט ולתבוע כתובה, ויש לי קצת נגיעה בזה, אני אשמח לסדר לך את הגט, כי אני רוצה לקחת אותו בתור חתן. אז היא ראתה את האהדה הגדולה שיש לגדולי ירושלים לבעלה, אז למעשה היא הסכימה וויתרה. ובלוויה שלו היא צעקה, שמואל, רק אני וקודש ברוך הוא יודעים מה הצדקות שלך ומה הפרישות שלך.